יום רביעי, אחר הצהריים. אתם יודעים מי אוסף את דודיק מבית הספר? סבתא. כן. דודיק אוהב מאוד לבוא לסבתא. אצל סבתא תמיד יש סיפורים מעניינים, ויש לה חדר אחד למעלה, בקצה המדרגות שבמסדרון. ושם יש כל מיני חפצים ישנים ומשונים, שאף אחד כבר לא משתמש בהם היום. אבל בזמן הצהריים, סבתא תמיד ישנה את שנת הצהריים שלה, ואסור להפריע. ולדודיק קצת משעמם. אז פעם אחת, בזמן שסבתא נחה, דודיק טיפס במדרגות. דודיק? אוי, סבתא, שקט, שקט. דודיק, מה זה הרעש הזה? דודיק, דודיק, זה אתה שם למעלה? מה זה הרעש הזה, דודיק? מה קורה שם? מה זה מה זה כל הבלגן הזה? מה זה כל הבלגן הזה? שוב נכנסו לכאן החתולים. יש יותר מדי חתולים בבית הזה. כל פעם הם נכנסים, ואתם יכולים למסור לי בבקשה את ה... תודה רבה. כל פעם הם עושים לי פה כזה בלגן שאני כבר לא יודעת מה... אני רואה שיש לי כאן עסק עם חתול גדול במיוחד.
יש לי פתרון לחתולים כאלה. שימו לב. חתולי. או, זה חתול צוחק. אני לא חתול. זה גם חתול מדבר. סבתא, אני לא חתול, אני דודיק. באמת. בוא נבדוק אותך, לא חתול שכמוך. רואה, זה רק אני. שלום לך. בוא הנה. הופלה. תראה אותך, כולך מלא לכלוך ואבק. סבתא, אפשר לשחק פה קצת? מה זה פה מגרש משחקים? מה פתאום? אי אפשר לך שאני הכנתי לנו שוקו חם ועכשיו אנחנו נרד למטה לשתות. רגע, סבתא, רגע. סבתא, מה זה הדבר הזה? זה טלפון. לא, זה הלבן. זה טלפון. ככה לא נראה טלפון. ככה פעם נראה טלפון. הנה, תראה. איפה זה שלו? הנה. טרינג. הלו? כן. השוקו. כן. כן, אתה מוכן? מצוין, אנחנו כבר יורדים למטה. כן, להתראות. שלום. אתה רואה, זה היה שוקו, הוא מוכן, הוא מחכה לנו. אוי, סבתא. סבתא, שנייה. מה זה? זאת קופסת התפירה הישנה, דודיק. מה יש בפנים? כל מיני חוטים ומחטים וכפתורים וכל מיני דברים שפעם היו מתקנים איתם בגדים. למה פעם? כי היום אף אחד לא מתקן שום בגד. היום כשמשהו מתקלקל זורקים וקונים חדש, ולא צריך שום קופסת תפירה ישנה. אז תוציא את היד, תודה רבה, שלום. עכשיו אפשר סוף סוף לרדת תראה את זה. מה זה? זה המעיל הישן שלי. שלך? כן, שלי. מה חשבת שתמיד הייתי כל כך גדולה? פעם הייתי קטנה. מעיל ההרפתקאות הישן שלי. קדימה, בוא נרד. רגע. מעיל ההרפתקאות? כן, מעיל ההרפתקאות. מה, מעיל שלובשים אותו וכל מיני דברים מעניינים קורים? כן, בדיוק. אני רוצה למדוד אותו. את זה? תראה, דודיק, זה מלוכלך, זה מטונף. יש כאן חורים. תסתכל. אתה רואה? מה, זה סמרטוט. אז תתקני. באמת. אין לי משהו יותר טוב לעשות חוץ מאשר לתקן את הדבר הזה. חשבתי שאמרת שאת יודעת לתקן. אני באמת יודעת לתקן. אני יודעת לתקן הרבה דברים, ואני תיקנתי דברים הרבה יותר מסובכים ממעיל. אני תיקנתי ציפור. אז מעיל, מה זה בשבילי בכלל מעיל? תשמע לי טוב. רגע. את תיקנת ציפור? כן, תיקנתי ציפור. אני לא מבין. מה, ציפור אמיתית? כן, בוודאי שאמיתית. אז תספרי לי. טוב. בבית שגרתי בו, לפני שנים, כשהייתי ילדה. ליד הבית היה עץ גבוה. ושם למעלה בצמרת התגוררה ציפור. היא לא הייתה ציפור יפה במיוחד, אבל השירה שלה הייתה נפלאה. וכל בוקר הייתי שומעת את השיר. בוקר אחד קמתי ולא שמעתי אותה שרה. מה קרה לה? החלטתי לצאת לחצר לחפש. הנה היא. היא שכבה על האדמה, פצועה. לקחתי אותה הביתה. ובחוט הכי דק שלי, ובמחט הכי דקה, אני תיקנתי לה את הכנף. אתה בסדר? בוא נראה.
הצלחת לתקן אותה? כן, אני אפילו קיבלתי ממנה גלוית שנה טובה מאפריקה. אז עכשיו בוא נרד למטה. רגע, סבתא, אני יכול בכל זאת למדוד את המעיל? בבקשה. נו טוב, בסדר. יש. אני חושב שהוא יתאים לי בדיוק. קדימה, בוא נראה. תביא אותו. קודם תשימי לי את השרוול. בסדר, אתה יודע, דודיק, שפעם מעילים היו עוברים מילד לאח, לאחות. את המעיל הזה אני ירשתי מסבא שלי, קודם אחותי לבשה אותו. אחר כך אני, הנה, מחזיק מעמד. קצת קרוע, אבל... בכל זאת, לא תשחיל את היד. אוי, סבתא, את מדגדגת אותי. עוד טיפ-טיפה, הנה. בוא נראה. אמרתי לך שזה יתאים. נכון, זה בדיוק מתאים. מעיל הרפתקאות לגמרי משלי, יש! דודיק, אבל תשמור על המעיל, בסדר? ברור! אני יוצא לשחק, סבתא, אחר כך נשתה את השוקו. וואי, הופה! דודיק אהב מאוד את המעיל שלו ולבש אותו כל הזמן. כן, כל הזמן, ביום ובלילה הוא לבש את המעיל. בחורף ובקיץ הוא לבש את המעיל. מה אני אגיד לכם, אפילו באמבטיה הוא לבש את המעיל. טוב, לא באמבטיה, אבל בכל שאר הזמן. אתם ראיתם פעם קופסת תפירה כזאת? היו לה קומות, בכל קומה שמו משהו אחר, רק לסבתות יש כאלה קופסאות, נכון? כן. אוי, תראו, גרביים, פעם היו מתקנים גרביים, אם היה חור היו מתקנים, סבתא שלי תקנה גרביים, בהחלט. שלומפר, אתה הבהלת אותי. פעם אחת דודיק יצא לשחק בחצר עם הכלב שלומפר. בוא שלומפר, בוא. שלומפר, בוא נשחק בכדור. מוכן? אני זורק לך, אתה תופס, בסדר? 1, 2 ו3. יופי, כלב טוב, שלומפר. מוכן? ו1, 2 ו3. יופי, כלב טוב. 1, 2 ו3. שלומפר, מה אתה עושה? שלומפר, לא אוכלים את הכדור. תן לי אותו. לקחתי לך וזהו. זהו, שתלמד. שלומפר, לא במעיל. לא בשרוול, שלומפר. שלומפר, לא. שלומפר, תראה מה עשית. המעיל. מתקנים מעיל. דודיק? סבתא, תראי מה קרה. וואה. זה הרבה פחות מעיל. כן, אני יודע. את יכולה לתקן לי את זה, סבתא? דודיק, הבאת את השרוול? לא הבאתי את השרוול. אז איך אני יכולה לתקן את זה? זה יותר מדי קרוע. ובכלל עוד לא היו לי הרפתקאות. תשמע, אולי זה לא יכול להיות מעיל, אבל אולי אפשר להפוך את המעיל למשהו אחר. אני לא רוצה משהו אחר, אני רוצה מעיל. אם כך, נראה שנצטרך ללכת להתייעץ עם חברה טובה שלי. קוראים לה מדאם דה פומפדור, והיא מומחית
מומחית בבעיות מהסוג הזה. אני מציעה שניסע אליה תכף ומיד. עכשיו? כן, אבל אי אפשר לנסוע ככה סתם, צריך לנסוע בכרכרה. כרכרה? מאיפה נוסי כרכרה? הופ. אבל סבתא, כרכרה צריכה גם סוס. אתה צודק. הנה הסוס. קדימה, בוא. הופלה. בבקשה. הנה הסוס. אתה מחזיק את המושכות, מחזיק חזק, כן? אתה אחראי על הסוס. תגיד דיו. דיו! סבתא, איפה היא גרה, החברה שלך? תכף תראה, אנחנו עוד מעט מגיעים. מה קרה? למה עצרנו? פשוט הגענו. לאן הגענו? בוא תראה. מדאם דה פומפדור, גרה בארמון. ארמון מפואר? כן, כן, הכי מפואר שיש. וואו, כמה יפה. קדימה, בוא תיכנס. הופ. עכשיו, מדאם דה פומפדור אוהבת ילדים מסודרים, כן? את הידיים ככה. עכשיו, כשהיא נכנסת, צריך לקוד לקידה, כך. הבנתי, אני חושב. אבל איפה היא, סבתא? תכף היא תבוא. איפה היא? כמה טוב שבאת! בונג'ור, מדאם דה פומפדור. כמה נפלא, כמה שנים לא התראינו. מאז עזרתי לך להפוך סיפולוקס לתרנגולת. ואת מי הבאת איתך? מון דיו, זה הנכד הקטן לפטי דודיק. דודיק, תגיד שלום. שלום. בונג'ור. בונג'ור. תן לי לראות אותך חמוד. מה זה? Qu'est-ce que c'est? שרוול אחד יש! שרוול אחד לא! זה pas possible, זה הוריבל, זה נורא! מוכרחים למצוא פתרון! זו בדיוק הסיבה שבגללה באנו אלייך. השרוול של דודיק נקרא מה עושים? רגע, תנו לי לחשוב. כל מה שצריך זה... Oui? Au revoir, à bientôt, להתראות. מה היא אמרה? תכף תראה. אני לא מבין כלום בצרפתית. תכף תראה. מה, סבתא, מה את עושה? את גוזרת לי את המעיל? לא בדיוק. מה עושה? אני הופכת לך אותו לעפודה. עפודה? עפודת הרפתקאות? בוודאי שהרפתקאות. ההרפתקאות נשארות בתוך הבד. עפודת הרפתקאות! יש!
אז אני יוצא לחצר עם עבודת ההרפתקאות שלי. להתראות סבתא, אבל תשמע על העבודה דודי, כן? ברור סבתא, ברור. דודיק אהב מאוד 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 את המעיל של... את העפודה שלו, את עפודת ההרפתקאות שלו. הוא לבש אותה כל הזמן. לבש אותה בחורף ולבש אותה בקיץ, בבוקר, בלילה, כל הזמן, ואפילו באמבטיה. כן, כן, כן. הגיע הזמן קצת לסדר פה. תראו כמה דברים יש כאן. אני לא מבינה מי זורק דברים טובים. נשים פה. אתם מכירים את הטלפונים האלה? זה טלפון של פעם. הוא ידע לעשות רק דבר אחד. לדבר עם מישהו. לא יכול היה להיות מצלמה, לא שעון, לא משחקים, שום דבר, רק טלפון. לא להאמין. וזה, מחבט שטיחים. נו, מי משתמש בזה היום? פעם אחת, דודיק יצא לחצר להעיף עפיפון. הייתה רוח חזקה. חזקה מאוד. והעפיפון נתלש לו מהיד ועף. עד שנתפס על העץ. אז דודיק טיפס. וכשכמעט הגיע לענף העליון, פתאום הוא שמע... סבתא, תראי מה קרה עכשיו. זה מעיל קרוע מאוד מאוד. אני יודע. סבתא, כבר בטח אי אפשר לתקן את זה, אבל אולי זה יכול להפוך להיות משהו אחר. רעיון טוב, רעיון טוב. למה אנחנו יכולים להפוך את זה? אני לא יודע, את צריכה להגיד. למה? אני לא יודעת. למה? לא יודע, למה? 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 אין לי שום רעיון. גם לי לא. אתה יודע איפה אני מוצאת רעיונות? כשאין לי שום רעיון, אני הולכת לים. הים זה מקום עם המון רעיונות. אפשר למצוא שם תמיד משהו. אני מציעה שנלך לשם עכשיו. לים? אבל לים רחוק, סבתא. דודיק, מה זה משנה? יש לנו סירה ומשקפת רעיונות מיוחדת. נראה כמו משקפת צלילה. דומה מאוד. הופ. למטה יש המון רעיונות.
באמת מצאתי רעיון. באמת מצאתי רעיון בים. אני שמחה לשמוע, בוא תספר לי מה הרעיון. הנה רגע. הופלה. פשוט, את לוקחת את העפודה הזאתי, ועושה לי ממנה צעיף ארוך ארוך. צעיף. רעיון מצוין. תקחי את זה, תורידי את זה. צריך להוריד את זה, ופשוט לגזור את זה. טוב, אני יכול להסתכל איך את עושה את זה? בסדר, בוא שב פה. רואה? צעיף כזה בדיוק. מצוין. סבתא, זה צעיף הרפתקאות, נכון? ברור, זה נשאר בתוך הבד. ידעתי. טוב, אני יוצא. בסדר, דודיק, תשמור על הצעיף. ביי, סבתא. כמה שדודיק אהב את הצעיף שלו. לבש אותו כל הזמן. לבש אותו ביום, לבש אותו בלילה. מה אני אגיד לכם? אפילו באמבטיה הוא לבש את הצעיף. טוב, לא באמבטיה, אבל בכל שאר הזמן. היי! מה זה? או! בוא נבדוק. הופה. הופ. פעם אחת דודיק יצא לשחק עם החברים בחצר, הם שיחקו בכדור. אבל הכדור לא היה כל כך מוצלח. אז הם החליטו לשחק משיכות חבל. רק שלא היה להם חבל, אז הם לקחו את הצעיף, נכון, לקחו את הצעיף. משכו בצעיף מצד אחד, מצד שני, ויותר חזק, ושוב זה, ומצד הזה, ומצד הזה, ויותר חזק, ויותר חזק, עד שפתאום... דודילה. דודינקה. סבתא. סבתא. תראי מה נשאר. זה באמת מעט מאוד מעיל. אני יודע. ולא הספקתי עוד לעשות איתו כלום. כלום. עכשיו תראי, לא נשאר לי ממנו שום דבר. זה לא שום דבר. זה אולי מעט מאוד מעיל, אבל זה לא שום דבר. מה כבר אפשר לעשות עם משהו כל כך קטן? דודיק, אתה יודע שיש המון דברים שאפשר... בוא רגע, בוא. אופלה. יש המון דברים שאפשר לעשות עם פיסת הבד הזאת. אני יכולה לחשוב עכשיו על לפחות 3 דברים שאפשר לעשות עם חתיכת בד כל כך קטנה. טוב, 1. שים לב. כל מה שצריך יש פה. מה אתה עושה? תראה, פשוט לוקחים, ופה מה זה סבתא? זאת אומרת, זה כפתור. כפתור הרפתקאות.
אני אעשה איתו. אתה יכול לשים אותו פה? או פה? אז אולי פה? סבתא, די. איזה הרפתקאות כבר יכולות להיות עם כפתור? קטן מדי. תתפלא, דודיק, לפעמים לדברים הכי קטנים יש את ההרפתקאות הכי גדולות. נניח שזה למשל היה לא סתם כפתור, אלא כפתור של מכשף, שמי שמחזיק אותו זה עושה עליו כל מיני קסמים מיוחדים, נגיד כשוף הקטנה או דברים כאלה? כן, כשוף הקטנה ודברים כאלה. מה זה כשוף הקטנה? כשוף הקטנה, סבתא, שזה מקטין אותך, נגיד, איפה מספריים? אלה? כן, אז נגיד אם היית עושה עליהם כשוף הקטנה, זה היה הוקוס פוקוס, כשוף הקטנה. זה עובד? דודיק? דודיק? דודיק, אתה מתחבא? נמאס לי כבר. הלוואי שמישהו היה מחזיר אותי להיות בגודל הרגיל שלי. אולי זה מכשף או קוסם? מישהו חיפש מכשף? מי
אתה? אני המחשב, ומי אתה? אני דודיק. מה זה הכפתור הזה שיש לך שם? זה כפתור ההרפתקאות שלי. זה כפתור הקסמים שלי. תן לי אותו. לא רוצה. תן לי אותו. לא. אם תיתן לי אותו, אני אחזיר אותך לגודל הרגיל. וגם תקפיץ אותי הביתה? בסדר. טוב. עלה. הופ. 1, 2, לא! מסיבה. לא, בואי. סבתא צדקת, לפעמים לדברים הקטנים יש את ההרפתקאות הכי גדולות. בדיוק מה שאמרת. יופי, אני שמחה שנהנית. רק רגע. דודיק, אתה יכול לתת לי רגע את הכפתור? אני לא יכולה לתת לך, אני נתתי אותו למחשב כבר. אז עכשיו אין לך כפתור? לא, נתתי אותו. אז רגע, אני נתתי לך את המעיל שלי. מעיל ההרפתקאות, כן. אתה קראת אותו. כן. ואז עשית לי ממנו עפודת הרפתקאות. כן, וקראת אותה. כן. ואז עשינו ממנו את הצעיף. כן, ואני קראתי אותו. ואז תפרנו את הכפתור. כן, כפתור ההרפתקאות. ועכשיו הוא נעלם. כן, עכשיו הוא נעלם. עכשיו לא נשאר כלום. נכון. עכשיו באמת לא נשאר כלום. סבתא, אני מצטער. אתה יודע מה אמורים, דודיק? שכשלא נשאר כלום, אבל ממש כלום כלום, אז נשאר הדבר הכי חשוב. מה? אז נשאר הסיפור. הסיפור הוא לא מתקלקל, והוא לא מתבלה, והוא לא מתרפט, והוא לא הולך לאיבוד. ואתה יכול לספר אותו ולספר אותו, והוא נשאר שלך. סיפור הרפתקאות? סיפור הרפתקאות, כן? סבתא? כן, דודיק? אפשר ללכת לשתות שוקו? הגיע הזמן. טוב, אז אני אשיג אותך, כי אני יותר מהיר. באמת, אני רוצה לראות. טוב, תראי, פשוט את צריכה לרוץ קצת יותר מהר. טוב, בסדר. תסתכלי, תראי איך אני רץ. ככה. הבנתי, אני כבר בא. רגע, סבתא, חכי לי שנייה, אני כבר באה.